דוד המלך אומר בתהילים, מה את אשתו אחי נפשי ומה תהמי עליי, אוכילי לאלוהים, מה את מתבלבלת? בא לבן אדם צרה, אומר דוד המלך, כך כותב רש"י, בא לו יגון, בא לו איזה הנחה, צרה ויגון אמצא, מתבלבל, מה אני אעשה? בעלי עזב את הבית, אין לי כסף להביא לילדים, הוא לא עולה לטלפונים, משפחה שלי כולם החרימו אותי, הבית ימין הורה אין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי, אף אחד לא מתקשר לשאול, את חיה, את מתה, מה השם עשה לי? מה עשיתי לו שככה הוא עשה לי? אומר דוד המלך, מה תשתוכחי נפשי ומה תהמי עליי? אומר רש"י הקדוש, למה תלכי נפשי שחוכה? למה את עצובה? למה את עצובה? מה תשתו, מה תהמי? מה תשתוכחי נפשי עליי? מה אתה עצוב? אתה לא מבין שהקדוש ברוך רוצה לגלות את האהבה שיש לך בלב לאלוקים, למען ענותיך לנסותיך. כל העינוי שאני מביא לך, אני רוצה לראות מה יש לך בלב, אתה רואה, מאמין לי שאני אוהב אותך או שאני לא אוהב אותך. מה אתה חושב, זה עונש או זה מתנה? אני אף פעם לא מעניש אותך, אומר השם, אני רק אתן לך מתנות. כי לעולם חסדו, טובו הגדול תמיד, אני אף פעם לא אתן לך עונש. אני רק נותן לך דברים טובים, כל החושך הזה זה להביא את האור. אומר רש"י, מה תשתוכחי נפשי, מה תהמי עליי? מנחם את נפשו ואומר לדוד המלך, נפשי למה תלך שחוח? למה תהמי בכל הלילה? למה את בוכה? למה אתה עצוב? למה אתה לא נרדם בלילה? למה? למה אתה דואג? אוכילי לאלוהים, חכי לאלוהים, הכל תראי איזה ישועה יביא לה. רק אוכילי. מה זה אוכילי? אוכיל הלאל, אכלה פנה, אשאלה ממנו, מענה לשון, אוכיל הלאל, אכלה פנה, אשאלה ממנו, מענה לשון אשר בגלם שיר עוזו אבי הרננות. רק שירים רננות. לאדם אבומה השם השם שפת נפתח ויגיד תהילתך לאדם מאחלה ואומר השם מענה לשון השם זבד יבדח ויגיד מה תשתוכחי נפשי? למה את עצובה? למה את הולכת שחוכה? למה את עצובה? למה? אז הבנקים סגרו את החשבונות, הצ'קים חזרו, אז לקחו לך את הוויזה. מה את עצובה? את לא מבינה שהשם הולכת לך כזה עושר? מתוך חשיכה בראתי לך אור, אתה לא מבין? שיעבור החושך, איזה אור אתה הולך לקבל, איזה אור, איזה מתנה אתה הולך לקבל ממני, אומר השם. כולם יקנו בך. אומר דוד המלך, אוכי לאלוהים כי עוד עודנו. עוד איזה תודות, איזה מסיבות אתה תעשה עוד לשם. כי עוד עודנו, רק תחכה לאלוהים. רק תחכה לו. לך אדוני חיכינו, רק תשב תחכה, הכל יהיה בסדר, רק תשב תחכה. נפשנו חיכתה לאדוני. נחל נחל נובם ים מקור מקור חוכמה יאי יאי נחל וים מקור מקור חוכמה יאי יאי נחל נחל ים מקור מקור חוכמה יאי יאי נחל
נחל הרל היי מוגור מגורור מר רבנו ז'ק בגול גדול איזה יום יאוש, איזה יום יאוש היי היי רבנו ז'ק בגול גדול איזה יום יאוש, איזה יום יאוש בעולם כלל מצווה גדולה להיות להיות בשמחת מין מצווה גדולה להיות למה נפשי תלכי שחוכה ולמה תאמי כל יללה קביא לשם, עוד קביא רק תחכה לשם, רק תחכה אל תעשה כלום, רק תשמח בשם, תאמין שהשם אוהב אותך. הוא עושה לך את זה כי הוא אוהב אותך, לא כי הוא נגדך. והוא אף פעם לא יפסיק לאהוב אותך, הוא תמיד אוהב אותך. וכל מה שהוא עושה לך כי הוא אוהב אותך, הוא עושה לך, כי את אשר יאהב השם, אני אוהב אותך. רק תחכה לי בסבלנות, אני רוצה לראות מה יש לך בלב. למענותך, לנסותך, לדעת אשר בלבביך. אתה מוציא את האלוקות מהלב שלך, אתה מאמין בי בלב שלך שאני אוהב אותך, או אתה לא מאמין בי. זה מה שאני בודק, אומר השם, זה הטסט. יש תיאוריה, יש טסט. אני עושה לך טסט. אני בודק אותך, אומר דוד המלך. מה תשתורכי נפשי? למה תאמרי אי אלוהיך שיבטיחיך? איפה הבטחות של אלוקים? שרה לאישה אחת מקריאת אתא המסכנה, אומר. אמר לי הרב, אני חזרתי בתשובה בת 26, זרקתי את כל העולם החילוני, כל הדיסקוטקים, כל החברים, כל החברות, כל הטלפונים, כל הוואטסאפים, כל האינסטגרמים, כל הפייסבוקים, הכל זרקתי. החלפתי את כל הבגדים, החלפתי את כל הבית, שניתי את כל הילדים שלי, נגרושה עם שתי ילדים, שמתי אותם בית ספר דתי. הלאה, השם הגיר לי בחור דתי, 4 חודשים יצאנו. איזה בחור נחמד, גם גרוש, איזה דתי, איזה צדיק, לימד אותי על אלוקי, לימד אותי אמונה, לימד אותי שיעורי, לימד... חיזק אותי לאלוקי. התחתנו, אמר לי, אל תדאגי, לעולם אף אחד לא יפגע בך, אני איתך, אני איתך, אני השומר שלך. הרב, 3 חודשים עברו, נכנסתי להיריון, הוא ברח לי מהבית, חזר לגרושה שלו. למה אלוהים עושה לי את זה? חזרקתי את כל העולם בשביל אלוקים. אלוהים זורק אותי ברחוב ככה, זורק אותי. אני זרקתי את כל העולם בשביל אלוקים, זרקתי אותו. זרקתי את העבודה, זרקתי את הפרנסה, זרקתי את החברים, את המשפחה. כולם זרקתי. ויתרתי על כולם בשביל אלוהים. למה הוא מתעלל בי? לא היה מכיר לי את הבחור הדתי הזה, היה משאיר אותי גרושה. הכיר אותי בחור דתי, עיבר אותי, חסר, וזרק אותי, הלך לגרושה שלו. וכל היום מספר לי שיעורי אמונה של השני, שהוא שומע ממני, הוא שומע שיעורי אמונה שלך, כל היום למד אותי אמונה, אמונה. למה אלוהים התעלל בי? למה? אומר דוד המלך, מה תשתורכי נפשי? למה אתה עצובה? למה? השם הולך להביא לך מתנה גדולה, מתנה עצומה, איזה מתנה. סמי טריילר, גודל של מתנה, גודל של סמי טריילר. איזה מתנה אלוהים הולך להביא לך. איזה ילד בבטן שלך, רב עובדיה הבא, לא יודע, רב ישחה הבא, רב ישי הבא, לא יודע, איזה בעשם טוב יש לך בתוך הבטן עכשיו. לא סתם אלוהים, אתה לך את החושך הזה, איזה אור הולך לבוא לך, מתוך השיחה בראתי לך אורה. אומר דוד המלך, עוד עודנו יש עוד פניי, כי הוא עוד יושיעני ויגלה כבוד אלוקותו עליי. עוד הוא יורה לכולם מה זה כבוד אלוקים. מה תשתורכי נפשי? ומה תאמי עליי, אומר דוד המלך, הזכירך מארץ ירדן, חרמוני מהר מצער, אומר רשי, פעם קראתם רשי על תהילים פעם, איזה מתוק הרשי, ממה שעשית לנו בירדן, והחרמון אחרי כל הכעס שיחסוך, הובשת לנו את הירדן, כמה אנחנו מכעסים אותך, אתה עושה לנו ניסים. הזכירך מארץ ירדן, וואי וואי, מה עשית, כמה אנחנו מכעסים אותך, אתה עושה לנו ניסים. איזה ניסים, איזה נפלאות. איזה דברים אתה עושה לנו, עניסיך ונפלאותיך וטובותיך בכל עת.
ערב, בוקר, צהריים, כל הזמן ניסים. כשאנחנו חוטאים, עושים מצוות, כל הזמן תעשו ניסים. הטוב, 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 לא חלו רחמך והמרח, כאילו דמו חסן, כמעולם, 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 כבנו לך, הטוב, הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם כמעולם כמעולם כמעולם. זה כל מה שאני עושה לך את החושך הזה, אומר השם, כל מה שאני עושה לך את הבעיה הזאת לגירושי, רק אני רוצה לראות אם יש לך את האלוקות בלב, אם אתה באמת מאמין בי שאני אוהב אותך. הוא מצא את לבבו, השם מחפש דבר אחד בעולם, את הלב שלך. אם הלב שלך לא בוגד באלוקים, אתה לא אוהב אותי השם, אתה כועס עליי, אני כועס עליך. אם אני כועס עליך, אתה מתעדה מפה, אתה לא נהיה פה דקה. כל הזמן רחמים עליך, לא חלו רחמך, אני כל הזמן מרחם עליך, כל הזמן אוהב אותך. אין דקה שאני כועס עליך, אין. מתי אני כועס עליך? שאתה לא מאמין בי שאני אוהב אותך. אומר רבי נחמן מברסלב, כל חרון אף השם מגיע רק מעבודה זרה, שאתה לא מאמין השם עושה לך טוב. זה חטא עבודה זרה, ועבדתם אלוקים אחרים וחרף השם. אתה לא מאמין שאני עושה לך טוב, אתה חושב זה אלוקים אחרים, חושב שאני רע, אתה חושב. ואמר רבי חייא, אחד מצינו שנקרא הקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. הקדוש ברוך הוא זה הלב שלך, מה זה הלב? חתיכת בזה, הקדוש ברוך הוא בכבודו עצמו זה הלב שלך. הלב שלך זה הקדוש ברוך הוא, לדעת אשר בלבביך יש לך אלוקות בלב. הלב שלך זה לא חתיכת בשר, הלב שלך זה אלוקים בכבודו בעצמו, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו הלב שלך. אחד מצינו שהקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל, שנאמר צור לבבי וחלקי אלוקי לעולם. צור לבבי, צור, הלב שלי זה צור השם, זה השם, השם זה יתברך שמו. כל מה שאני מטלטל אותך זה לראות אם אתה עדיין מאמין לי שאני אוהב אותך, ואם אתה תאמין לי שאני אוהב אותך, אני מיד מושיע אותך, אני עד גרום לך את הצרה ונותן לך גם מתנות על זה, ואת כל העבירות שלך אני הופך לזכויות, כי זה נקרא תשובה מאהבה. מה זה תשובה מאהבה? אני מאמין שהשם אוהב אותי, זה כל התשובה מאהבה. שיהודי מאמין השם אוהב אותי, השם עושה את זה לטובתי, השם לא נגדי, זה לא לרעתי, זה לטובתי. ואומר רבי אלעזר אסכרי, כשאדם יש לו אהבה לשם בלב, על שחל ופתן תדרוך, יבוא לך בעיה, הרי אתה תדרוך לו עד הראש שלו. כפיר ותנין תרמוס, יבוא כפיר, מה אתה לך בעיטה בראש, בוא הנה לפה. שום דבר בעולם לא יביל אותך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס, כפיר ותנין, יבוא תנינים. וואי וואי, בוא נברח מפה, לא, בוא נראה אותך, אני רוצה לשחות פה, לך מפה. תרמוס כפיר ותני, למה? כי בי חשק, אומר בלעזר אסכרי, כי דרך החושק לקרוא לחשוקתו לבבי, לומר כי כל מחשבות לי בוא לעשות כל מה שלי בחפץ. אדם שאוהב אישה, כל מה שאת רוצה, את הלב שלי, תלך מה שאת רוצה. אז אומר בלעזר אסכרי, ולבבו לבבה באהבה נקשרו, כן קורא ליוצרו, הוא ונאמן לו, צור לבבי וחלקי אלוקים לעולם. אני תמיד קשור בלב אליך, השם. מה שאתה לא תעשה לי, אני יודע שאתה אוהב אותי. זה כי בי חשק. מה זה כי בי חשק? אני יודע תמיד השם אוהב אותי. יבוא מחבלים עם טויוטות, לא טויוטות, בוא נראה אתכם. עם סכיני מטבח הוא יצא עליהם, והוא ינצח אותם. תרמוס כפיר ותנין. אין, השם לא עושה לי אף פעם משהו נגדי, אין דבר כזה. השם עושה רק למעני. אומר הפסוק על שחל, מה זה שחל? זה הרי צעיר חזק, בריון, זה הרי עצבני. זה על שחל ופתן יבוא נחש קוברה ארסים, בוא תכה בעיתחת אני ארוג אותך. בוא, מי אתה בכלל? רק השם יתברך עושה לי הכל טובתי. תרמוס כפיר ותנין,
אומר בלעזקי, אבל מי זה נאמר בי חשק? מה זה חשק? אומר בלעזקי, די חושק לקרוא לחשוקתו לבבי. אדם שאוהב מישהו, אוהב את הבן שלו, אומר, אתה אלבי, חביבי אלבי אתה, אתה הלב שלי אתה. מה שתרצה בעולם תקבל. איך אתה אומר לקדוש ברוך, מה שתעשה לי, אני אוהב אותך, שאני יודע שאתה אוהב אותי, אתה אף פעם לא נגדי. וכל מחשבות ליבו, אומר בלעזר הזכרי, לעשות כל שליבה חפץ. ולבבו לבבה באהבה נקשרו. כן קורא האדם ליוצרו, אוהב נאמן לו. אין דבר כזה, אתה הלב שלך קשור בלב שלי השם. אתה בתוך הלב שלי אתה. אין, אתה בחיים לא תבגוד בי השם. אל מלך נאמן. הוא תמיד נאמן לך השם, תמיד אוהב אותך. למה הגמרא לא אומר כל העוני אמן בכל כוחו פותחים לו שערי גן עדן? הוא צועק השם נאמן, אל מלך נאמן, אמן. מה זה אמן? אל מלך נאמן, הוא תמיד נאמן לי. הוא תמיד אוהב אותי. הוא תמיד בעדי. הוא תמיד לטובתי. גם מאחורי הדברים הקשים האומרים עליהם. אני עומד, אני עומד. לי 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 גם מאחורי הדברים הקשים השם עומד, השם עומד, השם עומד, ואפילו בהסתרה שבתוך בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, ואפילו בהסתרה שבתוך בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. לי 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 גם מאחורי הדבר הקשים העוברים עליך, היי השם עומד, השם עומד, השם עומד. לי לי גם מאחורי הדברים הקשים לך, השם עומד, השם עומד. על משכבי בלילות ביקשתי תשובה נפשי, אומר רש"י, בצרות השם מחפש לראות שאתה אוהב אותו, בצרות. על משכבי בלילות, בלילה בחושך, בבלבולים, חושך, מבלבל, לא רואים בעמוד, לא רואים בן אדם, מתבלבלים, אדם נוסע בכביש חשוך, מחזיק את ההגה, מפחד. עכשיו אני רוצה לראות שאתה אוהב אותי, אומר השם. מי האיש אשר עלה חשכים ואין הוגע, אין טיפת אור, יפתח בשם השם, אני בטוח שאתה אוהב אותי השם, אני בטוח שאתה עושה את זה לטוב אותי. וואי, מה שאני הולך להושיע אותך, אומר השם, מה שאני הושיע אותך, אומר הקדוש ברוך הוא, איזה ישועה תהיה לך, איזה הצלחה תהיה לך, רק תישאר אוהב אותה מי שאני אוהב אותך. וזה אומר רבנו הבעל שם טוב הקדוש, ובכל צרה שתבוא על האדם, אומר רבנו הבעל שם טוב, איי איי איי, רק להזכיר את השם בעל שם טוב, איזה שמחה מביא ללב, איי בעל שם טוב הקדוש, איך השם נתן לו מתנה לעולם את הנשמה הזאת של בעל שם טוב הקדוש. נאי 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 לא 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 לא
לה לה דללה דללה הנודע ביהודה מתנגד גדול לבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר שלא הסכימו שתרד נשמתו לעולם עד שלא יורד לו מתנגד בדרגה שלו. השטן לא הסכים שהנשמה של בעל שם טוב תרד לעולם. אז אמרו, הנה רבי חזקאל לנדאו רבה של פראג, בעל הנודע ביהודה, זכר צדיק וקדוש לברכה, נכניס לו לראש לשנוא אותך, והוא ירד, והוא כל מה יתנגד לך. גיסתו של הבעל שם טוב הייתה אשתו של הנודע ביהודה. ויום אחד היא באה, סיפרה לבעלה נודע ביהודה, הייתה גיסתו. אומרת לו, אני ראיתי את הבעל שם טוב גיסי, שנפטר אור החיים הקדוש בישראל, והוא שמע שאור החיים הקדוש נפטר, לא, אף אחד לא אמר לו. קרע את הבגדים שלו, אמר קרבה נר המערבי. ובאמת, אחרי זה התברר שבאותה שעה נפטר אור החיים הקדוש. איך אתה מתנגד לו, הוא אומר לו. אמר לו, הנה ראה שהוא לא צדיק. אסור לקרוא רק בפני המת. זה שהוא קרא כשהוא ראה ברוח הקודש, הוא עשה בתשחית. הנה ראה שהוא לא צדיק. אז היא באה לבעל שם טוב, אמר לו, תשמע, אמרתי לבעלי, שככה קרה, והוא אמר, תשמע, אתה לא צדיק, כי עשית בלתשחית בחינם, כי רק בפני המת צריך לקרוא. הוא אומר, תגידי לבעלך, נודע ביהודה, לא ראיתי את זה באורח הקודש, ראיתי את זה באור הגנוז של התורה, הייתי ליד האור החיים הקדוש כשזה קרה. הייתי לידו. זה מה שמע לבעל שם טוב הקדוש. מתנגדים, תמיד יש מתנגדים, מתנגדים. אז הבעל שם טוב הקדוש כותב, הוא בכל צרה שתבוא על האדם, ויהיה בהכנעה אמיתית לפני השפל מישראל. לא משנה מי רודף אותו, השופט, השוטר, הפקע, גרושתו, אשתו, הבן שלו, הכלה שלו. שפל, אתה צדיק, אני הרשע, אתה צדיק, אתה שליח של אלוקים, אתה באת לענות אותי, אתה צדיק, שליחו של המלך הוא מלך. אתה צדיק, השם הצדיק, ואני הרשע, אתה צדיק. אומר רבנו הבעל שם טוב, בטוח הוא. שלא ינתחו מאור פני השם ונקודת אנוכי תושיעו. אני מבטיח לך, אני מושיע אותך, אומר השם. לא משנה מה המאזנים שלך, הזכויות שלך, העוונות שלך. כל בעיה שבא לך, אתה מרגיש שאני השפל, הוא הצדיק. התובע של המשטרה הוא צדיק, איזה צדיק הוא, איזה צדיק, בלי כיפה, בלי ציצים, איזה צדיק, הלוואי נהיה כמוהו את זה. התובע של הפרקליטות, החוקר של מס הכנסה, איזה צדיק הוא, איזה הוא שליח של השם, הוא איזה צדיק הוא. הוא אומר הבעל שם טוב, בכל צרה שתבוא על יהודי, אם הוא יצליח להיות בהכנעה לפני השפל מישראל, הכי נמוך בעם ישראל, הוא מוכנע לבניו. השם פודע ענבים, אני אפדה אותך, אומר השם, אני אשלם עליך כסף, יוציא אותך. אני אוציא אותך, אומר השם. שתבע השם הוא השם, מה זה הכנעה? קנע רק, תאמין שזה השם, הכל לטובתך, אני לא אעשה לך אף פעם מרעתך, כל בשבילך אני עושה, אומר השם. עובר אין צדקם, עובר אין צדקם, עובר שמח רב, עובר אין צדקם, עובר אין צדקם, ושמח רב, ושרם, ושרם יאלו זובה, ברינה יגילו, ושרם, ושרם. מה אדם אומר? זה ערב רב, זה נשמת קליפת המן, זה קליפת עמלק. עכשיו אני אעשה לך יותר צרות, אתה לא מאמין שזה אני אומר. אתה לא מאמין שאני השם עושה לטובתך, אתה אומר לו מילות גנאי, אתה אומר לו, אה? עד שאתה לא תיכנע, תאמין שאני עושה לטובתך, והוא שליח טוב של השם אליך. השם הוא תמיד טוב, באמת לעולם כי טוב.
טוב ומטיב לכל. טובו הגדול תמיד, טוב אדוני לכל. אני לא אעשה לך אף פעם רע, אומר השם. כי לעולם חסדו. אלי אתה ועוד כאלוהי מקאלי אדם האלוהי הרומם מקאה הודו לאדוני כי לעולם חסדו הוא לעולם לא ינידך מאור פניו יתברך. אני אף פעם לא אזרוק אותך, אומר השם. תמיד אני אאיר לך פנים, יאיר השם פנים. רק תאמין בי שאני שלחתי והכל לטובתך והכל בשבילך. אני רק מבקש את האהבה שלך על משכבי בלילות. ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתי, ואני מחפש איפה אהבה. אתה לא אוהב אותי, אתה חושב שאני נגדך? אתה חושב שאני נגדך? אתה חושב שאני מכה אותך, שאני מייסה אותך? מה פתאום? אני אוהב אותך, אומר השם, הכל אני עושה. הכל אני עושה לך באהבה, כי אני אוהב אותך. הכל. אני דואג לך, אומר השם, אכפת לי ממך. עד שמצאתי את שאהבה נפשי, אחזתי ולא ארפנו, אומר השם הקדוש, עד שגיליתי שהשם אוהב אותי. עד שגיליתי שהכל זה אהבה של השם. חזדי ולא ארפני עד שהביתי בית אבי, חדר הורתי. עכשיו אני אביא אותך אליי, אומר השם. אלו יודע, יודע כמה שם אוהב אותו. אלו יודע, יודע שם אוהב אותו. אלו יודע כמה שם אוהב אותו. אלו יודע, יודע שם אוהב אותו. היה שמח ורוקד. היה זמח, זמח ורוקד, זמח ורוקד. אילו יהודי היה יודע מה זו אמונה. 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 היה שמח בבעיות שלו, היה שמח בצרות שלו, היה שמח בקשיים שלו, היה שמח בבלבולים שלו. כמה אדם היה שמח ויודע שהשם אוהב אותו. שאני הכל רק שבשקט אני יושיע אותך, רק תאמין לי שאני אוהב אותך, אומר השם. אני לא צריך שתעשה כלום, אני יושיע אותך, מבטיח לך. אני יוציא אותך מהמחלה, אני אעשה את זה, יוריד ממך את השופט, אני אשחרר אותך מהחובות, רק תאמין לי שאני אוהב אותך, אומר השם. זהו, זה לא רוצה ממך כלום, אומר השם, כלום אני לא רוצה ממך. ברגע שאתה תאמין לי שאני אוהב אותך, את התשובה מאהבה נקרא. קבל את הכל באהבה, אומר הקורמרנה, תתרפא נפשך יותר מ-100,000 תעניות וסיגופים. ריפית את הנשמה שלך יותר מ-100 מיליון יום כיפור. 100 מיליון יום כיפור ריפית את הנשמה, רק קיבלת את זה באהבה. רק קיבלת את זה בהסכמה, בלי להשים אף אחד, להיכנע לכל אחד בישראל. אשתו הביאה מסמכי גירושים, לא אומרת, תתביישי לך, כפוי הטובה, יא בוגדת, שם דבר. נכנע, אומר רבו השלטו, לפני השפל, העורך דין שלה, מה עושה לך בית משפט? אתה צדיק, אתה לבן יהיה כמוך, אומר לו. אני פרח לך כל המשיח לך רק טוב בחיים. אני מבטיח לך, אני יושיע אותך, אומר השם. אני מבטיח לך, אני אציל אותך. אז זה אומר הרמב״ם במורה נבוכים, שיביתי השם לנגדי תמיד, כי ממיני בלמות, אומר הרמב״ם, כי כל זמן שיזכור את השם, אני זוכר השם זה הכל, הכל זה השם. כל מה שאני זוכר זה השם. הכל זה השם. כל זמן שיזכור, אומר רמב״ם, שהשם יתברך הוא ויהיה לנגדי תמיד, כל מחשבותיי
וכל פעולותיי, כמו שאני זוכר יד ימיני, לקלות תנועתה. כשאתה בא לקחת עודף מהמוכר, אתה לא שואל רגע זה יד ימין, רגע נשלח לו את ימין. לא, אתה שם שואל. ברור לך יד ימין שלך, לא צריך להתאפק, אין לך ספקות. אתה הולך לכתוב מכתב, אתה אומר, רגע, איזה יד ימין, איזה יד אני אקח את העת? יש לך את הספקות האלה? ישר, אתה לוקח יד ימין, לקלות תנועתה. זה ברור לך, זה היד שלך שכותבת. ישר, אתה יודע איפה יד ימין שלך, צריך לתקוע מסמר בקיר. אתה אומר, רגע, איפה נתפוס את המסמר, באיזה יד? לא, ישר, אתה פטיש יד ימין, מה זה? אומר הרמב"ם, כשאזכור את השם, כמו יד ימין שלי לקלות נועתה, זוכר הכל זה השם. מובטח אני שלא אמות ולא אפול לעולם. מבטיח לך אתה בחיים לא תיפול. מבטיח לך, אומר השם, לא משנה מה העבירות שלך, מה הזכויות שלך. בוטח באדוני יסוגב, מבטיח לך אני מוציא אותך מהצרה, מהמחלה, מה-MRI, מהניתוח, מהעקפים, מה שאתה רוצה אני מוציא אותך. רק אל תשכח שהכל זה אני. בטוח, בוטח באדוני יסוגם. חרדת אדם ייתן מוקש, אתה מפחד, מה יהיה לי? לא איזה השם לטובתי עושה. מוקש. הוא בוטח באדוני, סוגב מהצרה שהייתה ראויה לבוא עליו. אני מוציא אותך מהצרה הזאת. למה אתה לא שכחת אותי, אומר השם. אתה ידעת זה אני, לא האשמת אף אחד, לא רבת, נכנעת, לפני השפל בישראל נכנעת, הכי שפל בעולם. מה אתה צודק, אתה צודק, אני טועה, איזה שאלה, מה זה? בטח אשתי, את חייבת להתגרש ממני, איך הייתי איתי כל השנים האלה, מה זה? צודק, כן, אני את עצמי לא סובל, איך את סובלת אותי? וואי, וואי, וואי. בטח שאת צודקת, מה שאת רוצה קחי מהרכוש, איזה שאלה, מה זה? כל מגיע לך בעולם הזה, את אישה כזאת טובת? לא, אני יוציא את העיניים, יש לי עורך דין, יוציא את העיניים, זה העיניים, שמע העיניים. אתה רוצה ללכת עם השם, אתה רוצה ללכת עם הסמך מהם, מי אתה רוצה? עם מי אתה רוצה ללכת? עם השם? קנע לכולם, כולם שליחים של השם. הכל זה הקדוש ברוך הוא יתברך שם. וזה אומר רבנו יונה, וראית סוס ורכב עם רב ממך. איזה צרות, וואי וואי, תראה פה גירושים, פה בעיות בריאות, פה יש לו חובות, פה הילדים שלו עושים צרות, פה לא העבודה שלו מתנכלים אליו. וראית סוס ורכב אמרה ממך לא תראה מה, מה תפחד מכלום, רק כשבשקט אני אושיע אותך. אומר המדרש בתנחומה, ולמה לא אמר סוסים ורוכבים? למה אמר וראית סוס ורכב? למה לא סוסים ורוכבים? לפי שאין נחשבים כולם לפני הקדוש ברוך הוא אלא כסוס אחד. כולם זה סתם סוס אחד, אני, בעיה אחת אני פותח, הכל מסתדר, הכל מסתדר לך, אומר השם. אמרה ממך, אמר הקדוש ברוך הוא, לפניכם הם רבים, לפניי נחשבים אלא כאיש אחד. איש אחד. לכן, הוזהרנו בזה, אומר רבנו יונה, שאם יראה אדם כי צרות קרובות, תהיה ישועת השם בלבבו, השם הושיע אותי, מה זה? משנה מה הרופא אומר, תשמע, זה התפשט לפה, זה התפשט לפה, יש גורות פה, יש גורות פה. אתה סתם, ראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא, תפחד מכלום, אני מבטיח לך, אני אושע אותך, אומר השם. אני מבטיח לך, אני גואל אותך. הוזהרנו, הכתוב, לא תירא מהם, לא תכניס פחד בלב, לא תכניס דאגה בלב, לא תכניס מתח לחיים, כלום. אבי ערננות, כל היום שירים תעשה. שירים, רק תעשה שירים לקדוש ברוך הוא. שירו לו, זמרו לו, תשירו לי, אומר השם, מה תעשו כלום? איזה אלוהים טוב יש לנו, רק תשירו לנו, רק תשירו לי. שיר חדש, תבו נגן בתרועה, תנגנו לי בתרועות, תנגנו לי, אומר השם.
אני אושיע אתכם. הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכיה עוזו, הללו בגבורותיו, הללו קרוב וגודלו, הללו בתקיו. במלחמה יש שופרות, תשירו. הללו בנבל וכינור, הללו בטוב ומחור, הללו במיני ועוגה, הללו בצלצלת, הללו בצלצלת, כל הנשמה תהלל יא הללויה, כל הנשמה תהלל יא הללויה. הבאת אותה עד לכאן רק שירים וריקודים, הבאת אותנו עד רק שירים וריקודים. דוד מלך חי וקיים, דוד ישראל חי וקיים. עודו לאדוני כי טוב, עודו לאדוני כי טוב, כי la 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 la. אומר רב חזקאל לוינשטיין המשגיח הגדול של פונוביץ, אומר דרכי שמיים הוא שהישועה והצלחה תבוא רק כשנראה שאין לך שום תקווה. השם קבע אקסיומה בעולם, עד שאתה לא תבין שאין לך שום ישועה, אני לא אושיע אותך. אתה אומר, תשמע, אני אקח הומופתיה, אני אלך לבריכה, אני אעשה פעילות גופנית, אני לא אושיע אותך. כשאתה תבין ויצילני מחרב פרעה, חרב של פרעה על הצוואר שלי, כשאתה תבין שאתה תחת החרב של פרעה, עכשיו אני אציל אותך. אומר רב חזקאל, כי כך דרכי שמיים הוא, שהישועה והצלחה באים רק כשנראה שאין לו שום תקווה. וזהו רבות רעות לצדיק, הוא אומר, כולם יצילנו. חייב שיהיה לך הרבה צרות, תגיד, אין פתרון. זה לא רק הכבד, זה גם הלבלב, זה גם הריאות, זה גם עמוד שדרה, אין פתרון. עכשיו אני אושיע, אם אתה תאמין בי, עכשיו אני אושיע אותך. רק שיהיה לך רבות רעות. אם יהיה לך פה משהו קטן, טוב, יעשו ניתוח, יעבור אותה, תגיד, הרופאים יצילו אותי. אני לא אושיע אותך. זה דרכי שמיים, אומר רב חזקאל לוינשטיין. אמר עליו הרב שך, מימי לא ראיתי עובד אלוקים כזה. מימי לא ראיתי, הוא ראה הרבה צדיקים הרב שך, לפני השואה, מימי לא ראיתי עובד אלוקים כזה. כך היא דרכי שמיים. אתה רוצה הצלה? אתה צריך להבין, והי השם ישגב לדח. אני עני, אין לי כלום, רק אתה תציל אותי השם. אין לי שום חגורת ביטחון השם. אין שום חגורת ביטחון. אין רשת ביטחון השם. אין תוכנית מגירה, אין כלום. אם לא אתה השם, אני מתרסק. הלך עליי. הלך עליי השם. אומר רב חזקאל, וזהו רבות רעות לצדיק, מכולם אצלנו השם. כי הצלת השם תבוא דווקא, ברבות רעות. פה בעיות חמאס, פה בעיות חיזבאללה, פה יהודה ושומרון, פה שמאלנים, פה כופרים, פה... רק עכשיו אני אביא לכם, רק ככה אני אביא לכם את הישועה. תגיד, טוב, בעיה קטנה, עזה, נגמור אותם, נמחוק אותם, נראה להם מה זה, יש לנו חיילים. לא אשיע אותך. אם היום למדים את תושבי בארי, כפר עוז, קצת ביטחון, במקום עלוי 14 בבית ספר, לוי 14 לימדו אותם.
על נפוליאון הם מלמדים אותם, מלמדים אותם קצת ביטחון, שער ביטחון. היו באים הטויוטות ערבים, היו הוציאו להם סכיני מטבח, היו מנצחים אותם. אם היה להם ביטחון, לא מחכים לצבא, לא צריך צבא. שב תשועת אדם, הוא הגבר אשר יפתח באדם. לא רוצים צבא. אנחנו נציל את עצמנו, השם יעזור לנו. וראית סוס ורכב עמרה ממך, לא תראה מהם, מה פתאום? זכור, תזכור את אשר עשה השם אלוהיך לפרעו, לכל מצרים. המסות הגדולות, לא לימדו אותם אמונה, אבל מה לימדו אותם? עלוי 14 לימדו אותם. לא לימדו אותם ביטחון. מחר הם יבואו גם כן, מה שלחמו הנציב, יבואו לחומה, יבואו לגילו. מי שיחכה לכיתת שומרים, הלך עליו. אתה מחכה לתשועת אדם, אתה מחכה? הרוב הגבר אשר יפתח באדם. אתה מחכה לבן אדם, תראה איזה כללה תיפול עליך עכשיו. את התינוקות הכניסו לך לתנורים. לא מחכה לבן אדם, רק לשם יתברך. צלה עם סכין מטבח, אתה תנצח אותו, את פחי. אתה בא אליי בחרב ובחנית, אני בא אליך בשם השם צבאות. השם יתברך לא יעשה לי רע, יעשה לי רק טוב. בחיים כלום לא יקרה לך, אומר רבנו יונה. כלום לא יקרה לך. תבוא במים, לא ישתפוך. תעבור בגואש, להבה לא תבער בך. רק שיביתי השם. השם זה הכל הזה. אין פה חיילים, אין פה חיזבאללה, אין פה רק השם. אני רואה פה רק את השם, לא רואה פה אף אחד. השם רק רוצה לראות שאני לא דואג. שאני מאמין בו שהכל לטובתי. זה אומר רבנו, זה אומר רב חזקאל לוינשטיין. כי כל הבריאה כולה נשאת האדם. ולכן מביא הקדוש ברוך הוא צרעת שאין לו אפשרות לתקווה. עכשיו אתה תאמין בי, עכשיו אני אושיע אותך. כשהרופאים באים ואומרים, תשמע, אין מה לעשות, זה סופני, אנחנו לא מטפלים, לא עושים כימותרפיה, אני אומר לו, עכשיו השם יציל אותך. רק תאמין בשם, רק תשאר עם שמחת חיים. רק תפתח בשם, רק תעשה שירים כל היום. השם לא יבגוד בך, הוא מלך נאמן, אתה אל תבגוד בו. השם בך לא יבגוד, אבל אתה אל תבגוד בו. אל תחשוב הוא עושה לי רע, הוא לא עושה לך רע, הוא עושה לך רק טוב. אתה תראה, אתה תנצל. אומר הגר"א, איך מצינו צדיקים שלא ניצלו? אומר, השם לקח להם את מידת הביטחון להטעות אותנו. השם לקח להם את זה, הוא מתערב להם השם בבחירה, אומר הגר"א. ולכן, אם היו בוטחים בהשם היו ניצלים. כדי לבלבל את העם. להטעות אותנו. ואין איך תבין האמונה, הביטחון בשם. שירים וריקודים תמיד לשם, תמיד שועת השם תהיה בליבנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.